המהפכה התעשייתית שינתה את פני העולם, ואחריה באה המהפכה הפמיניסטית ששינתה את פני העולם. והיום אנחנו חלק ממהפכה שאנחנו לאו דווקא ערים לה ולא יודעים בדיוק איך לקרוא לה. שלום לדוקטור כפיר לוצאטו. שלום טליה. אז איך היית מכנה את המהפכה של 30 השנים האחרונות, נאמר? בעיניי הדבר המרכזי שקרה זה הנגשת המידע לאזרח מן השורה. היכולת להביא לכל אחד מאיתנו את כל המידע שהוא צריך בזמן אמת, זה דבר ששינה את עולמנו באופן קיצוני. כלומר, הצפת המידע שאנחנו מורגלים בה כבר, אתה אומר שזה הדבר, זאת המהפכה שבעצם קורית ומתרחשת ממש לנגד עינינו. כבר לפני 30 שנה היה מידע רב שנצבר בכל מיני מקומות, אבל לא כל אחד ואחד יכול היה להגיע אליו בקלות. אפשר היה להגיע למידע הזה, אבל דרך כל מיני מכשירים שהיום אפילו הצעירים לא ראו, כמו טלקס ודברים שלקחו המון זמן. אבל אם צריך לסמן את הפיתוחים המרכזיים שאפשרו את אותה הנגשה של מידע, מה הם לדעתך? כדי שהמידע הזה שנמצא ונצבר באיזשהו מקום יגיע לפיסי שלנו, לסמארטפון שלנו, חייבים לקרות כמה דברים. דבר אחד, מהירות העברת המידע, ובזה היו פיתוחים אדירים במשך 30 שנה האחרונות. ויכולת שמירת המידע באופן שקל להגיע אליו, וזה מדובר על זיכרונות. הרבה מאוד טכנולוגיה הלכה בזיכרונות, בטכנולוגיות אחסון, וזה, כל הדברים האלה ביחד, זה לא דבר אחד לבד, הביא אותנו ליכולות של היום. אני מחכה שיצליחו לאחסן זיכרון אנושי. לי זה יפתור המון בעיות, אם תהיה, בסוף יגיע הפטנט שאנחנו, מה שאנחנו קולטים, זה נשמר לנו אוטומטית. אתה חושב שזה יגיע? קודם כל, כל מה שאנחנו קולטים נשמר לנו, אז אנחנו... לא, אצלך אולי זה נשמר, אצלי זה לא נשמר. להנגיש את המידע שנצבר אצלנו במוח, זאת בעיה מסדר אחר, אבל גם על זה עובדים דרך אגב. אז יש תקווה. יש תקווה. אתה אומר אבל שבעצם על הדברים החשובים באמת אנחנו לא שומעים, כי לא הכל זה סמארטפונים וטאבלטים. אתה אומר שהחידושים הם מאחורי הקלעים. מאחורי הקלעים בהחלט, כדי להפעיל סמארטפון יש... מאות או לפעמים אלפי פעולות שונות שצריכות להתבצע. התחכום שמאחורי התקשורת שבין הסמארטפון שלנו לבין העולם החיצון שממנו אנחנו מביאים את המידע, זה תחכום אדיר. כל יום יש התפתחויות בתחום הזה, ודרך אגב, ישראל מובילה מאוד מאוד בתחום הזה. אגב, כל פיתוח כזה באמת נרשם כפטנט או בסימון מסחרי איזשהו, כל שלב התפתחות קטן כזה. לא כל אחד, לא כל אחד. הקטנים מאוד אולי לא, אבל יש המון פיתוחים שיש בהם המצאות חשובות, והן נרשמות בהחלט כפטנטים, ומגיע להם. תודה רבה לך, דוקטור כפיר לוצאטו. תודה.